מעצב פנים זה מישהו שבא בעצם, יש לו חזון לגבי חלל. הוא יודע איך הדברים צריכים להיראות, ויש לו גם לקוח, והוא צריך לקבל את הדרישות מהלקוח, מה הלקוח רוצה שיקרה שם, בין אם זה בעל חנות, בין אם זה בעל דירה, והוא צריך לקחת כל הדברים האלה, לחשב אותם, להרבל אותם, ולהוציא מזה את התפוקה הכי נכונה, הכי מתאימה לחלל הספציפי. עיצוב בעצם גורם לי להרגיש תחושות, הוא בעצם גורם לי לאהוב, הוא גורם לי לשנוא, הוא גורם לי לדברים, הוא גורם לי לחוויה. כשאתה נכנס לאיזשהו חלל ואתה מרגיש שדבר מסוים, זה קשור קשר ישיר לעיצוב. החנות הזאת פאם פאטל, זאת חנות להלבשה תחתונה צרפתית יוקרתית. משהו חדשני, אין את זה בארץ. זה משהו כזה עם קריצה, משהו סקסי מאוד, משהו של פיתוי. החומרים שבחרנו פה, הטפטים שבחרנו, הגוונים, הזהב, גרפיקה, הכל מדבר בשפה של הסקסיות. החנות היא בעצם ליצור אווירה של חול, פה, בדיזנגוף בתל אביב. קווים שלי בדרך כלל הם קווים חמים, קווים נקיים, קווים סקסיים. אני מאמין בזה שאסור שזה יהיה משעמם, כי ברגע שאתה משעמם, אתה לא מתאים יותר. כשהייתי ילד, תמיד אהבתי לצייר ולסרטט. הייתי מסרטט את הבית, כל מה שראיתי, מסרטט את זה בתלת ממד, בצורה מדויקת ומושלמת. כשהתבגרתי והייתי צריך להחליט מה אני עושה עם החיים שלי, התחלתי בעריכת דין, זאת הייתה התחושה הפנימית שלי. אחרי כן עברתי לתחום נוסף של הייטק. ראיתי שגם שם תמיד הייתה לי הרגשה שאני לא במקום הנכון שלי. תמיד ידעתי שבתוך תוכי, בלב שלי, יש משהו אחר הרבה יותר חזק מהדברים האלה שהתנסיתי בהם, שזה העיצוב פנים. העיצוב זה בעצם אני פשוט נמצא בצורה הכי מלאה במקום שאותו אני מעצב. אני מרגיש כל כך כיף לי אחרי זה לחזור לשם. אני יודע שכל פינה ופינה, אנחנו התעסקנו בה ומצאנו את המקום עם הכי הרבה אהבה, וככה גם נראה לי שלקוחות קולטים את זה. המוטו שלי בחיים זה בעצם, מה שאתה נותן זה מה שאתה מקבל. אם אתה בא ממקום של אהבה, אתה נותן את עצמך בצורה הכי אמיתית והכי מלאה, אתה מקבל את זה חזרה מהיקום ביג טיים. ריאל לזה זה בעצם, אני יכול להגיד לך שבעצם אני לא משווק את עצמי, אני פשוט לא מתעסק מזה, לא מגיע לזה. הלקוחות שלי מגיעים אליי מפה לאוזן, ואני חושב שזה ככה הכי נכון, אני חושב שזה הכי מדויק. כשבן אדם בוחר בי לקחת אותו לשינוי, לתהליך הזה שלו, אני מרגיש א', כבוד עצום, וב', גם אחריות כבדה של לעשות את הדברים הנכונים. לקחת אותו נכון, איתי ביחד, יד ביד, לכיוון של מה שהוא רוצה להגיע, וגם לכיוון של מה שאני רוצה להגיע. חשוב לי שהחזון שלי גם כן יבוא לידי ביטוי, במקומות שאותם אני מעצב.